חזרנו לשידור, אנחנו בתוכנית של אולפני שיר, ונמצא איתנו יונתן רנסיה, אמרתי נכון? רנסיה, נכון. רנסיה. מאיפה אתה יונתן? במקור מצרפת, לאחר מכן עשינו עלייה לאשדוד, ואחרי החתונה השתקענו בכוכב יעקב. מה זה כוכב יעקב? איפה זה? יישוב ליד ירושלים. ליד ירושלים. יפה. אז כמה זמן אתה בישראל? 34 שנה כבר. זה... אתה נחשב כבר... הייתי רק שנה בצרפת, לא זוכר כלום. טוב, אז בוא ככה... אתה רוצה לספר קצת על עצמך ומה אתה עוסק? אתה כותב, שר, מלחין? כן, כותב, שר, מלחין. כותב לעצמי את השירים, שירים מקוריים. שר, אבל כרגע עוד לא... עוד לא עשיתי משהו, זה קרה בעבודה. כרגע יש איזה סינגל שצריך להוציא עוד מעט בעזרת השם. זהו. רגע, אז אתה בעיקר כותב או שר? הכל, כותב, שר, מלחין, הכל עושה לבד. בעברית? באנגלית. באנגלית? באנגלית, כן. ומה הסגנון? סגנון רוק אלטרנטיבי, רוק עדין כזה. ועל מה אתה כותב בדרך כלל? על החיים עצמם, האנשים עוברים, האהבות, החזבות, כל הסיפורים האלה. מה הדבר האחרון שכתבת? האחרון שכתבתי דווקא זה שיר שקוראים לו Comfort Zone. זה על בן אדם שלא עושה כלום עם החיים, ובטוח שיום אחד יגיע היום והוא יעשה את מה שצריך לעשות. אבל הוא נמצא כל הזמן ב-Comfort Zone שלו. אני מחכה. אני מחכה, בדיוק. יפה. ובמה אתה עוסק בחיים? מה אתה עושה בחיים? בבוקר אני לומד ומלמד בישיבת שמן ששון בכוכב יעקב. מה אתה מלמד? תורה? תורה, כן. ובצהריים אני עובד כמוכר פלאפונים וטכנאי. גם כן, ליד כוכב יעקב, חנות בשם מגן אמפון. יפה. איך זה לעבוד עם אולפני שיר? לעבוד עם אולפני שיר זה ממש, ממש כיף שם לעבוד, וזה ממש כל פעם רובי נותן עצות איך לעבוד, נותן עצות לחיים אפילו, אם זה בקורסים, אם זה בשעות שאפילו סתם באמצע היום להתקשר ולשאול משהו, תמיד עונה בוואטסאפ, תמיד עונה לשאלות, וזה ממש כיף שם, עם כל הצוות גם כן. מה אתה רוצה לעשות שתהיה גדול? להיות גדול? אני מאוד מקווה שנצליח בלימוד וקדושת השם, וזמר גם כן, בעזרת השם. איך מסתכלים עליך תלמידים שלך או בכלל, שאתה ככה שר באנגלית ומלמד? בהתחלה מקבלים את זה קצת מוזר, כאילו מה, אתה שר באנגלית ואתה לומד תורה והכל וזה, אבל כששומעים את השירים, אז כמובן שלא מכניסים דברים לא יפים, או השירים תמיד עובדים על תוכן טוב, אז מבינים שזה בסדר בסופו של דבר. למה דווקא אנגלית? כי אני יותר מתחבר לזה. זה מעניין, אבל באמת אני יותר מתחבר לשירה באנגלית. הבנתי, אתה רוצה להגיד משהו על השיר שאנחנו הולכים לשמוע? Little Cry זה... סליחה, Little Cry זה שיר על... באמת בחורה שעברה דברים קשים, ובסופו של דבר היא מצליחה לצאת מזה. טוב, אתה רוצה להגיד משהו ככה לסיום לפני שניתן להקשיב לשיר? אני רק מקווה שאנשים יאהבו גם כן את המוזיקה שאני עושה, את השירים שאני עושה, ובעזרת השם שרק נצליח. טוב, נתן, אז אני מאחל לך רק בהצלחה. תודה רבה, גם לך. ואנחנו... נצא עכשיו להקשיב לשיר שלך. תודה. Sit alone by a lamppost Trying to find a thought to escape her mind She said that the one I love the most But stops now from behind She never let me in, only tell me where she been When she had too much to drink I said it and I don't care, I just
throw my head into the dark head and I'm pray to God you gotta help me fly away and just let her cry. If the tears fall down like rain, let her sing. If it easy all the pain, saying maybe, maybe I'll be back someday. I wanted to look for you, you're walking. I didn't know just what I should do. So I sat back down and had a beer to feel sorry for myself. Sing, let her cry. If the tears fall down like rain, let her sing. All her pain, let her go. Let her walk right down on me. And if the sun comes up tomorrow, let her be. Oh, let her be. Tomorrow, let her be.